ירשמו חינם לערוץ שלי, לחצו גם על תמונת הפעמון ובכל פעם תקבלו מתכון. מטבח בקלי קלות ליקרוויץ מציג, יצאו חמים מהמחבת, דגי דניס מטובלים, מאוד קלים להכנה ומהירים, ניתן להכין גם עם דגי אמנון, יש לכם מנה טעימה מאוד קלה להכנה, זריזה ומפנקת לכל המשפחה. אני ליקרוויץ במטבח בקלי קלות, כנסו לקישור וגם אתם תוכלו להכין, שפע מתכונים טעימים ומפנקים והכל כמובן בקלי קלות. קישור לסרטון ההדרכה נמצא מתחת הפוסט, כנסו נסו ותיהנו. בתיאבון. ברוכים הבאים שוב למטבח בקלי קלות, אני ליקרוויץ, והיום אני רוצה להכין דגי דניס מטוגנים, ככה מתכון קל וטעים, מאוד קל להכנה ומפנק. אז כך, לקחת דגי דניס כמה שאתם רוצים, הם נקיים. עכשיו אני חורצת פסים משני הצדדים, כדי שהדג יוכל להתבשל יותר מהר. אז בזהירות על הידיים, משהו בסביבות 2-3, יותר נכון 3-4 פסים, תלוי בגודל הדג, ככה לחרוץ ממש. ומהצד השני גם. אחת, שתיים, שלוש. אוקיי? עכשיו כך, אני מפזרת על הדג מלח וגם בתוך הדג שיהיה לנו ככה טיבול טוב, כי דגים אוהבים מלח. אוקיי? וגם כאן מבפנים. עוד אני אוסיף פלפל שחור, גם מבפנים, גם מבחוץ. עוד אני מוסיפה פפריקה מתוקה, מעט. יש לי גם טיבול לדג, אפשר טיבול לגריל אוף למי שאין טיבול לדג. גם קצת מבפנים, אני תקף ככה אעשה את הדג עם הטיבול. מי שסטרילי שישים כפפות. אוקיי? שהטעמים ייכנסו גם כאן לחריצים. אוקיי? הדג ללא סנפירים וללא זימים, ככה קניתי מוכן. אתם יכולים לבקש בחנות דגים. אוקיי, זה מוכן. עכשיו אני לוקחת קמח לבן רגיל, בלי אבקות אפייה. פשוט לא תשימו בצלחת. קצת או פשוט מעל. צריך פשוט למרוח את הדג עם הקמח. ואני מנערת מעודפים את הדגים. אוקיי? ומיד אני אתגן אותם. עכשיו אני לוקחת מחבת רגילה על כל גז רגיל שיש. אפשר לשים כאן שמן זית או חמניות או שמן קנולה. שמן זית תיקחו את העדין יותר, שלא יהיה ככה טעמים מאוד קשים של שמן. אני אשים בערך 2 מילימטר, אפשר גם לערבב שמן זית קצת ושמן קנולה, שלא יהיה יותר מדי דומיננטי. רואים?
בערך כ-2 מילימטר יש כאן של שמן. ואני אקח את הדגים שלי, שהשמן חם. לא להמיס יותר מדי. ואת הדג השני. אוקיי, עכשיו מה שעושים, אנחנו מתגנים את זה בערך כ-7 דקות מכל צד ואחר כך להפוך. משהו כזה, תלוי איזה דג, אם זה יותר גדול, משהו כמו 7 דקות, אם זה דג יותר קטן, אז 5-6 דקות. אז אני עוד מעט ככה הופכת לצד השני, כשצד אחד זהוב. אז לא על אש גבוהה מדי, אוקיי? בינונית. לאחר כ-7 דקות, עכשיו אני הופכת בזהירות לצד השני. תראו איזה זהוב ויפה. אתם רואים? לא עוד כ-7 דקות. זהו, הבית מריח מאוד טוב עם הריח של הדגים והתבלינים, ריח ממש בקטע טוב. וזהו, אז עוד כמה דקות זה יהיה מוכן. ואנחנו נוציא את זה ככה, להגיש את זה עם קלחי לימון, עגבניות, חמוצים, זיתים, כמובן ירקות חתוכים, סלטים, מה שאתם רוצים, בזהירות אחר כך, כשאתם אוכלים את זה, ככה לפתוח לחצי, להוציא את ההדרה, ואז בזהירות עם ככה בשר הפנימי, לאכול, לדאוג שאין עצמות. כמובן, ילדים, שההורים ככה ידאגו לתת להם ככה נקי ללא עצמות, אז בזהירות, אוקיי? אז תודה רבה לכולכם, אני לקרביץ ממטבח וקלי קלות, הערוץ היחידי המקורי בשם מטבח וקלי קלות. תראו איזה כיף, כמה מתכונים טעימים ומפנקים לכל המשפחה, מאוד קלים להכנה. אז מי שלא נרשם לערוץ שלי, זה הזמן, תלחצו על קוביה, תירשם כמנוי, זה בחינם, וגם על תמונת הפעמון, זה גם בחינם, ובכל פעם שאני מעלה מתכון, אתם תקבלו את זה תודה, ישר לטלפון. אז תודה רבה לכולכם, ונתראה בסרטון הבא. להתראות, ביי ביי. מטבח בקלי קלות לקרביץ מציג, יצאו חמים המחוות, דגי דניס, מטובלים, מאוד קלים להכנה ומהירים, ניתן להכין גם עם דגי אמנון. יש לכם מנה טעימה, מאוד קלה להכנה, זריזה ומפנקת לכל המשפחה. אני לקרביץ במטבח בקלי קלות, כנסו לקישור וגם אתם תוכלו להכין. שפע מתכונים טעימים ומפנקים והכל כמובן בקלי קלות. קישור לסרטון ההדרכה נמצא מתחת הפוסט, כנסו נסו ותיהנו. בתיאבון.
הרשמו חינם לערוץ שלי, לחצו גם על תמונת הפעמון ובכל פעם תקבלו מתכון.